חשמל ירוק מהגלים של הים, בלי לזהם את הסביבה. הטכנולוגיה היא יכולה להפיק חשמל במחירים זולים, והיא טכנולוגיה אמינה שיכולה לעמוד גם בפני סופות וקשיים שונים שיש בבניית תחנות כוח בים. אנחנו מחברים מצופים לשוברי גלים ולמבנים קיימים. המצופים האלה בעצם עולים ויורדים, דוחפים בוכנות הידראוליות. הלחץ הזה מסובב מנוע הידראולי, מסובב גנרטור, וכל החשמל הזה מהסיבוב של הגנרטור עובר לרשת החשמל. אתה לא צריך גלים כמו בהוואי, בעצם מה שאנחנו צריכים זה גלים שהם 50-60 סנטימטר ומעלה. אז בארץ יש את זה הרבה, בנמל יפו לצורך העניין ממוצע הגלים הוא כמטר, בנמל אשדוד זה 1.5 מטר. גלים כאלה בהחלט מספיקים לספק הספקת חשמל סדירה יחסית. היתרון הוא שהמערכת שלנו היא מודולרית לחלוטין, אז אנחנו יכולים לבנות מגוואט 1, 5 מגוואט או אפילו 100 מגוואט בצורה מאוד מהירה ואמינה. זאת אומרת, 100 מגוואט זה 100 יחידות של מגוואט 1. הטכנולוגיה שלנו היא לא יקרה בכלל, כרגע עלויות הבנייה שלנו עומדות על $1 מיליון למגוואט, שזה הרבה יותר זול מטכנולוגיות אחרות, לפיכך אנחנו לא חייבים לקבל תעריפים מסובסדים על מנת שהמערכת הזאת בעצם תחזיר את ההשקעה, וזה גם יתרון נוסף של חשמל מגלי הים. כרגע יש לנו תחנת כוח מסחרית ראשונה שמותקנת בגיברלטר. היא עוברת הרחבה והיא תספק בסופו של דבר 15% מכל צורכת החשמל של גיברלטר. ואנחנו גם בבנייה במקסיקו, בצ'ילה, יש לנו הזמנות בסין, באנגליה ובמעט מדינות נוספות. אנחנו כולנו תקווה לבנות תחנה מסחרית גם בישראל, לצורך העניין נמל אשדוד יכול מאוד להתאים לזה. יש להם 3.5 קילומטר של שובר גלים, שזה יכול לספק 50 מגוואט של חשמל. מה שחסר בישראל כדי ליישם את זה באופן מסחרי זה תעריף. בדרך כלל מרגע הגשת המסמכים לוקח להם כ6 חודשים להתכנס ולהתחיל בדיונים. הממשלה ורשות החשמל עדיין לא קבעו תעריף שכזה.